גלאוקומה, בעברית ברכית, המכונה גם הגנב השקט של הראייה, היא קבוצת מחלות הפוגעת בסיבים המרכיבים את עצב הראייה. העין שלנו היא כדור סגור מלא בנוזל. יש בעין אזור המייצר נוזל ואזור המנקז את הנוזל. הלחץ שיוצר נוזל זה על סיבי עצב הראייה עלול לפגוע בעצב הראייה ולגרום לאובדן ראייה. נזק הנגרם לעצב הראייה הוא נזק בלתי הפיך. סיבים של עצב הראייה שנפגעו לא ניתן להחזירם לתפקוד. פגיעה מתמשכת בסיבים גורמת להיעלמות חלקים בשדה הראייה עד כדי עיוורון. גלאוקומה היא מחלה נפוצה, היא הסיבה השנייה לעיוורון בעולם המערבי. אחד משלושה מבוגרים יחלה בגלאוקומה, אך ישנם אנשים עם סיכון גבוה יותר. גיל מעל 60, קוצר ראייה גבוה או רוחק ראייה גבוה, חבלה בעין, שימוש ממושך בתכשירים המכילים סטרואידים, מחלות קרוניות כגון סוכרת ויתר לחץ דם, ובן משפחה חולה בגלאוקומה. כל מי שיש לו גורמי סיכון, כדאי שילך להיבדק. את הגלאוקומה אנחנו לא מרגישים. העלייה בלחץ התוך עיני הינה איטית ולא מורגשת. ולעיתים הגלאוקומה אינה מלווה כלל בעלייה בלחץ התוך עיני. כך שבשלבים הראשונים של המחלה אין כאב או תסמינים אחרים שיגרמו לפנייה לבדיקת רופא עיניים. יש טיפול למחלת הגלאוקומה. הטיפול יכול להאט או אף למנוע את המשך הפגיעה ואובדן הראייה ולמנוע עיוורון מגלאוקומה. אך יש להגיע בזמן וכמה שיותר מוקדם בכדי להבחן את המחלה, לטפל בה ולשמור על הראייה שלא תיפגע. אז מה הם דרכי הפעולה בכדי להימנע מתהליך שיביא לעיוורון? יש לגשת לרופא עיניים לבדיקה שגרתית. רופא העיניים מאבחן גלאוקומה על ידי מדידת הלחץ התוך עיני. בדיקת עצב הראייה, בדיקת שדה הראייה והדמיה של עצב הראייה. ביחידת הגלאוקומה במרכז הרפואי שערי צדק עומדים לרשות הרופאים והמטופלים מגוון טכנולוגיות חדישות לאבחון וטיפול בגלאוקומה. במידה ואובחנה גלאוקומה, ניתן להציע טיפולים שונים שיורידו את הלחץ בעין, בטיפות עיניים, לייזר או ניתוחים. טיפות עיניים להורדת לחץ עשויות לעזור בהפחתת ייצור הנוזל ובעליית פינוי נוזל מתוך העין. טיפולי לייזר נועדו לשפר את ניקוז הנוזל מהעין. הטיפול בלייזר נעשה במרפאתנו במרכז הרפואי שערי צדק, אורך מספר דקות ואינו כרוך בכאב. לרשות מטופלנו עומדות טכנולוגיות הלייזר המתקדמות בעולם. גלאוקומה אינה ניתנת לריפוי, אך ניתן להאט ולעיתים לעצור את החמרת הנזק הנגרם כתוצאה מהלחץ התוך עיני. כאשר הטיפולים השמרניים בטיפות או בלייזר לא מורידים מספיק את הלחץ בעין, ניתן להציע ניתוחים מיוחדים לגלאוקומה. בניתוחי גלאוקומה למעשה יוצרים מערכת ניקוז אלטרנטיבית במקום מערכת הניקוז של העין, בכדי לאפשר את הורדת הלחץ התוך עיני. בשנים האחרונות מתרחשת מהפכה בתחום ניתוחי הגלאוקומה, כאשר את הניתוח הרגיל המבוצע כבר עשרות שנים מחליפים ניתוחים שאינם משמעותית קלים ובטוחים יותר עבור המטופל. אנו ביחידת הגלאוקומה במרכז הרפואי שערי צדק מציעים למטופלינו את כל הטכנולוגיות החדשות. אז הבה נשמור על הראייה ועל העיניים שלנו. בואו להיבדק ונלחם ביחד בגנב השקט של הראייה. אנחנו כאן בשבילכם.